התחלתי לאמן ביום ראשון יועץ משכנתאות, שבשנה האחרונה הכניס רק 10,000 שקל מינואר עד אוקטובר. אני רוצה להקריא לכם מה הוא כתב לי אתמול. אשתי רוצה לדבר איתך, היא אמרה שאתה שמח, שהוא שמח, כאילו לא אני. לא דיברתי איתה עדיין, לא יודע מה הולך שם. 15 שיחות ביום, 3 דוחות הוא קיבל, 2 הוא בדק, לקוח אחד סגר היום כבר, 3 ימים שהוא בעסק. בוא שב אצלי בבית, האנרגיות שהבאת לי לעסק מטורפות. אני לא עשיתי שום דבר. מה שעשינו, בנינו תוכנית עם יעדים פשוטה, אני בודק אותו בוקר וערב, אני מוודא שהוא פועל, וברגע שיש לבן אדם יעדים הוא ממוקד, תוצאות מחרות לבוא. יניב שירי, מאמן מחירות, מחפש, יועצי משכנתאות, סוכני ביטוח, מתווכים שרוצים להגדיל את ההכנסה שלהם. אז הלואוין שמח, או איך שלא אומרים את זה. תודה רבה.